לא, זה מכיר. אל תסחוק את הפלסטיק. עושה לו פחחות. אתה השפכת פה, לא, אתה אל תשים איפה הקרש הזה שעשית? שעשית על הקרש. אתה רוצה לקח אותו, שים לקרש על לא, השולחן. לא יקרה כלום לזה, לא. לא, שולחן אחרי פחחות, עכשיו יצא מצבע. עכשיו יצא. כן, דודי. נעשה לו פוליש, בוא, שים פה. זה צבע בתנור היה. אבישי, אני פה, ביי. צבע בטבול. אני מעיר לו, אני מעיר. תגידי, הגזמת קצת כמה סיבובים אתה. לא, הוא עשה יונה בסוף, תראה מה... שים, דודי, שים פה. או עם צבע. מה זה? בסוף יש לו... שים דודי. חכה, עוד רגע, אני רוצה לראות, אוף קיבל סחרחורת. אתה עובדה מתחיל לרוץ. תזכור אותה בפנים. מתחיל לרוץ במעגלים, מה סחרחורת העוף? חבר'ה, מה הבדיקה הכי טובה אם זה מוכן? רגע. גילי, גמרנו. הבנת איך זה מוכן? אם זה מתפרק העצם. אם זה ככה יצא העצם נגמר הסיפור. אין גילי, לא ספק. קנית את זה מעוף בגריל? תגיד לי את האמת, לא קנית מוכן? כן, תשאיר אותו חף.